אנחנו כאן במרכז הנוער של איגי, ארגון הנוער הגאה, בתוך תל אביב. אחד המרחבים שעוברים בהם עשרות בני נוער ביום, שזה בשבילם המרחב הבטוח כמעט היחידי. הם יכולים לבוא לכאן להשאיר בצד את הקושי עם המשפחה, בתוך הבית ספר, עם החברים, והסתרה, ופשוט להיות עצמם ועצמן למשך כמה שעות ביום, ונגדול להיות אזרחים ואזרחיות יותר מעורבים. וזה כל כך מרגש שיש חברות שיודעות שכדי לעשות גיוון צריך לעשות אותו בידיים, ותודה לכם על זה. דייברסיטי עושים ברגליים, או לא עושים בכלל.